אקריא לכם אפליקציה מקסימה מבית היוצר של אדובי. שמה אדובי דרו והיא מתממשקת עם אילוסטרייטור, כך שניתן לעבוד באייפד ולשתף זאת כווקטור לאילוסטרייטור. לאדובי דרו יש קהילה של יוצרים אשר משתפים ביצירותיהם. אכנס לאחת היצירות היפות שנקרא Childhood Memories וגלול מטה כדי לראות מה הרישיון שהגדירה היוצרת. אני גוללת את הציורים מטה עד הסוף, את האיורים, ואני רוצה לראות מה הרישיון לשימוש ביצירה. זה יופי של ציורים. מוכשרת ביותר. אני אקליק על View Info, ואני אראה כאן description של היוצרת, וכתוב כאן Attribution Non-Commercial, ואפשר להשתמש בזה כל עוד אנחנו נותנים לזה ייחוס, וללא שינוי כלשהו. לא חייבים להיות ציירים מוכשרים כדי ליהנות מהאפליקציה הזאת. בואו נראה מה אפשר לעשות בה בקלות יחסית. אקליק על הפלוס כדי ליצור פרויקט חדש. ונפתח לי קנבס לבן. כעת אני יכולה לראות שבצד שמאל יש לי סוגים שונים של מברשות, ולמעלה יש לי עוד אופציות. אני עובדת באפליקציה הזאת בשכבות. הקנבס שלי כרגע מורכב משכבה אחת שבה אני יכולה לצייר, אבל אני רוצה לפתוח שכבה נוספת ואני בוחרת את הלייר בסרגל העליון ואני אלך לפוטו לייר. בפוטו לייר אני בעצם אבחר כאן איזושהי תמונה מהאייפד שלי. אני בוחרת את התמונה המקסימה הזאת ובצד שמאל למטה אני מקליקה אוקיי. ועכשיו יש לי כאן את שכבה של תמונה שעליה אני בעצם רוצה לצייר. אני אקליק שוב על הלייר ואני עכשיו אוריד את הדנסיטי של התמונה כדי שאני אראה את התמונה במצב יותר שקפקף. אני הולכת לדרו לייר שלי ואני הולכת לעבוד כעת על השכבה הזאת ולאחר מכן אני אעלים את השכבה העליונה. אני אקליק על המברשת העליונה הבסיסית ואני אראה שיש לי כאן אפשרות, כרגע היא בצבע שחור, אני יכולה לבחור צבע אחר. העיגול העליון מצביע לי בעצם על הגודל של המברשת. אם אני מקליקה עליו לחיצה ארוכה ומרימה את היד למעלה אני יכולה לראות שהמברשת גדלה או שהמברשת נעשית יותר קטנה. אני אבחר גודל של 6 מילימטר. יש לי כאן אוקיי, את הדחיסות של הצבע, אני יכולה לראות את גודל הדחיסות של הצבע, אני אעשה אותו דחוס למדי, ועכשיו אני רוצה לבחור צבע אחר, ולבחור צבע שאני דוגמת אותו מתוך התמונה. אם אני אקליק פעם אחת על העיגול התחתון, אני אראה כאן את הגלגל ואני אוכל לבחור את הצבע שלי וגם את רמת הדחיסות שלו, אבל אני לא רוצה לעשות את זה ככה, אני רוצה ממש לדגום מתוך התמונה עצמה. אז אני אקליק לחיצה ארוכה על העיגול התחתון, ועכשיו קיבלתי עיגול נוסף שמאפשר לי לדגום את הצבע. אני אדגום את צבע האור הזה, ואני אקליק בצד שמאל למטה, אוקיי. עכשיו אני יכולה להקליק ולהגדיל את התמונה על ידי הקלקה בסרגל העליון על החיצים משני הצדדים ופינץ' של התמונה. אני עכשיו רוצה בעצם לעבור על קווי המתאר של הפנים היפות של נועם אהבה. בחרתי קצת מכחול קצת יותר מדי עבה, אבל אני אתמודד עם זה. אני מקטינה שוב את התמונה ו אני הפעם אקטין כן את המכחול, אני אקח אולי 0.5 ואני אוכל לעבור על כף היד ולראות את כף היד בצורה הבאה. אני בוחרת מברשת אחרת, אני יכולה גם להשתמש באותה מברשת ואני רוצה אבל עכשיו לבחור את קווי הרקע של התמונה, אני אבחר את הצבע הזה, אני אעשה אוקיי. וברמת הבהירות של התמונה והדחיסות אני אבחר מספר 20 ועכשיו בעצם אני יכולה לצבוע בצורה כזאת
את הקריות, גם את השיער יותר, ואני אבחר צבע של החולצה, צבע כחלחל, ואני פשוט אעבור על החולצה ואראה עכשיו בעזרת ה-layers מה קיבלתי. אני אקטין ואראה את התמונה בצורה יותר ברורה. ככה אני עוברת על על האפשרויות השונות. אם אני רוצה להשתמש בסרגל מסוים, אני אדגים איך אני עושה את זה. למשל, כאן אני רוצה לעבור בקווים ישרים על אייפד שנועם אהבה מחזיקה. אז מה שאני עושה, אני הולכת לצורות האוטומטיות ובוחרת בצד שמאל למעלה את הליין של הסרגל. קיבלתי סרגל, אני מקטינה ומסובבת אותו בהתאם לגודל שאני רוצה, ועכשיו אני בוחרת צבע, אני אבחר צבע שחור כדי שתראו את זה טוב יותר. אני אקטין את החוד של המכחול, ואני אצייר בצורה ישרה את הקווים של האייפד. והנה קיבלתי את קו האייפד, עכשיו אני לא רוצה את הסרגל, אני אקליק פשוט על X. ככה אני בעצם מציירת קווים ישרים ויוצאת לי תוצאה הרבה יותר מוצלחת. אני אעצור כאן, אני אראה לכם תכף את התוצר של התמונה, ואני רוצה להראות את האפשרויות של השיתוף. בסרגל העליון אני מקליקה על האייקון של השיתוף, ואני יכולה לראות שאני יכולה לשלוח את התמונה הזאת לאילוסטרייטר, ישירות למחשב שלי, לפוטושופ, או לשמור אותה בגלריית התמונות שלי. ואם אני אקליק על שייר, אני אראה עוד אופציות. אני רואה שאני יכולה לשלוח את זה למייל, לטוויטר, וכמובן לאיירדרופ שלי במק. אני מקווה שנהניתם. אפשר לעשות עם האפליקציה הזאת שפע של דברים. אני אשמח לראות תוצרים שלכם.